בגמרא, במסכת ראש השנה מובא שהעולם ביום הראשון של בריאת העולם היה בקפה, באלול, זה, וכל זה לפי שיטת רבי אליעזר הגדול, אחד מגדולי התנאים. באותו יום עלה במחשבה לברוא את אדם הראשון, את אדם וחווה. בגמרא כתוב ש-40 יום לפני יצירת הוולד מכריזים בת פלוני לבן פלוני. זאת אומרת שאם נוצר הוולד בקפה באלול, 40 יום לפני זה הוכרז כבר השידוך של אדם הראשון. מתי זה יוצא 40 יום לפני קפה באלול? 40 יום לפני קפה באלול זה יוצא ט"ו באב, ט"ו וו באב. מה הוכרז אז בשמיים? הזיווג של אדם וחווה. מי זה הזיווג של אדם וחווה? אז הוכרז שכל נשמות ישראל, הזיווג שלהם זה הקדוש ברוך הוא. זה נקרא איחוד קודשא בריך הוא ושכינתא. ביום הזה נקבע לעד ולנצח נצחים הקשר הנצחי בין נשמות ישראל לבין הקדוש ברוך הוא. לכן ביום הזה מתעוררים רחמים מאוד גדולים על עם ישראל, ומתגלה אור אהבה עליון מאוד של החיבור בינינו לבין הקדוש ברוך הוא. מה אנחנו יכולים לעשות ביום הזה שהוא כל כך מסוגל להתחבר עם הקדוש ברוך הוא? עיקר ההתחברות זה על ידי תפילה. לכן מאוד מאוד טוב להשקיע, להקדיש את היום הזה כל אחד לפי יכולתו, לקחת ספר תהילים, תיקון הכלל, ליקוטי תפילות, התבודדות, להשתדל להיות ביום בט"ו באב מחובר עם הקדוש ברוך הוא, כי משמיים מתעורר אור החיבור ואור האהבה בינינו לבין הקדוש ברוך הוא. להקדשת השיעורים של הרב להצלחה, לזיווג, שלום בית, רפואה, לעילוי נשמת. התרומה עבור עזרה להפצת התורה. ניתן לפנות לטלפון 02-650-2929. תודה רבה ותזכו למצוות.